בואו ותראו איזה ערכת עבודה מטורפת התלמידות שלנו מקבלות בקורס מניקור ג'ל למתחילות. קודם כל הן מקבלות מכונת שיוף סופר איכותית, הן מקבלות מנורת ייבוש של סאן, מספריים מבית סטלקס, דוחף אור מבית סטלקס, כמובן גם אציטון ואלכוהול והכל מבית רוס. הן מקבלות מקלונים לניקוי נזילות והן מקבלות גם אפליקטורים לעצירת דימום. ואיך לא, הן מקבלות גם 4 לקים לבחירה מבית רוס, שזה בעצם המותג הכי נחשק היום, וכמובן גם בייס וטופ מבית רוס. בנוסף, הן מקבלות גם סט ראשי מניקור, שזה בעצם הראש קרחת האגדי שלנו, ראש להבה, ראש טיפה וראש הגס לפינישים. הן מקבלות גם באפר איכותי ושתי פצירות עדינות לשיוף. וכמובן את מכחול הדגל שלנו, מכחול למבנה אנטומי ולמריחה צמודה לקוטיקולה. ועוד לא סיימנו, כי הערכה הזאת היא באמת מטורפת. הן מקבלות פדים ללא סיבים, מברשת לניקוי אבק מבית רוס ושמן הזנה להזנת האור בסיום הטיפול. תראו לי מקום שנותן כל כך הרבה לתלמידות שלו כבר בהתחלה, ואת כל זה הן מקבלות במתנה. באמת מטורף.